לחיות במלון עם ילדים זה מאוד מאתגר. זה לגור כולנו בחדר אחד, ואין את התא המשפחתי הקטן שלנו. זה נשמע ממש ממש כיף וסוג של מיני גן עדן, אבל זה לא פשוט. במושב אני פותח את הדלת ויש לכם מרחב של 600 דונם. פה יש לי 22 מטר רבוע. אני במקצועי הידרותרפיסט. כשהגעתי לכאן, למעשה הפסקתי לעבוד לחלוטין. ניסיתי להשתלב בכמה מקומות, לא היה קל. בן אדם בלי עבודה הוא חצי בן אדם. הבנו שמתחיל לעלות צורך של תעסוקה. יצרנו שותפות בין הג'וינט, משרד העבודה, משרד הרווחה ועיריית אילת, לטובת מענים עבור המפונים בהיבטי תעסוקה, החל מאיתור של מקום פיזי שאפשר לקיים בו את הסדנאות והקורסים עבורם. מאמנות תעסוקה שמלוות את המפונים בכל צורך שעולה, סל גמיש להכשרות מקצועיות, השלט מחשבים ניידים כדי לשמור עליהם, על שגרה, על חוסן, משהו שהם יכולים להיחס בו בזמן שהם כאן. קודם יש לי משמעות ואז יש לי חוסן. שלחו לנו הודעה ממרכז הזדמנויות שיש קורסים למי שרוצה להתפתח מקצועית. היה איור דיגיטלי, לא חשבתי שאני אלך לכיוון הזה. הייתי חוזרת מלאה. פתח לי איזשהו חלון שלא חשבתי עליו לפני. ביום שני יש לך קורס. ביום רביעי יש לך סדנה. הסדר הזה, גם אם הם לא הצליחו לשלב אותי במקום עבודה עם הקורסים שלהם או ההשתלמויות שלהם, הם הכניסו בי תוכן, תוכן ותקווה וסדר יום. כמעט כמו ללכת לעבודה. אני יודע, ביום שני, ב-10 בבוקר, אני הולך למלון דן, יש קורס שפת גוף. ביום רביעי יש סדנת אקסל. ביום שלישי יש AI, בינה מלאכותית. מעבר לפן התעסוקתי, שזה פותח איזשהו חלון, זה ממלא את הצד הרגשי, כאילו התעסוקה הרגשית הזאת של רגע לברוח מהעולם הזה. אני חוזרת למלון ומה אני עושה עם עצמי, כאילו. במקצוע שלי אני מורה, מחנכת כיתות א' ב'. אני מחכה לחזור הביתה ולהשתמש בכל הידע והכלים שקיבלתי בקורסים. אני חושב בעקבות האהבה הקצרה שלי עם אילת, להשתקע בעיר אילת. ואני הולך היום לייעוץ לגבי לעבוד בתחום הזה, בתחום ההידרותרפיה באילת. אני חושבת שזו שליחות אדירה. יש לנו אחריות גדולה ויש לנו שליחות, ויש לנו זכות להיות בצד הנותן ושתמיד נהיה במקום הזה. זה מילא אותי, זה נתן לי. האחריות והשמחה חזרו לי.